אנחנו בפנימייה, אז אנחנו מגיעים לבית ספר, עולים במדרגות ועוד מדרגות, ואז עוברים את יום הלימודים, מגיעים לבית פנימייה, מתקלחים והולכים לישון. סתם! אז בפנימייה, אז אני נכנסת לבית ספר עם פנימייה. אז מתחיל יום הלימודים. ואז נגמר יום הלימודים. תגיד, אחי, אתה בא לעשות? איזה לעשות? אני בפנימייה. אני לא הולך לעשות. אני הולכת לבית פנימייה. בית פנימייה נעול. יש מדריך שיכול לפתוח את בית 2! אז אני הולכת לכל בו. או שאני הולך לארוחת 4 ובוחש בשוקו. אז יש כינוס. A few moments later. מתחיל הכינוס. אז יש ניקיונות. למישהו יש מגב? למישהו יש סבון? למישהו יש דלי? למישהו יש סיבה לחיות? אז אני הולכת להירגע ככה בצ'יל, וזה פקר בשקיעה. אני בפנימייה, אז יש לנו מלא ענפים מטורפים! בסדר, גם מרחבים. אז אני הולכת לארוחת ערב. אבל אני בפנימייה, אז זה יותר המפגש החברתי מאשר על האוכל? אז אני הולכת לפעילות קבוצה. ואני לומדת ערכים. אז אני עוברת תהליך. ואני מרגיש חלק מהקבוצה. אז אנחנו הולכות למלא מים. יש כיבוי אורות. אבל זה לא משנה. כי כל האלה הוא מסיבת פיג'מות בשבילי. אני בפנימייה, אז אני לא מתעורר בזמן, אבל אני רוצה להספיק לארוחת הבוקר. אני מאחרת לארוחת בוקר. אז אני הולכת לכל בו. אני מאחרת לבוקר טוב. אני בפנימייה, אז טכנית אני יכולה לפרוץ לבית באמצע היום ולעשות שנץ. אבל אנחנו לא עושים את זה. אני בפנימייה, אז אין לי זמן. אין לי שעות שינה. אין לי חיים. יש לי סיבה לחיות. יש לי חוויות לכל החיים. וחברים לכל החיים. אני בפנימייה, רז. אני ממלאת מים. לשחף עד שתופסים אותך. אז אני יושבת לדבר עם השומר. אני עושה קבוצת למידה. אז אני מרימה ערב חצי שעה לפני. אז אנחנו יוצאים טיול בזמן התקפות איראניות. לא צריך מסיבה כדי לבחור. אז איך לכל בו? שיהיה לכם לבריאות, ואל תשכחו להביא לי גם משהו קטן מתוק. אז אנחנו חייבות לעשות קליפ לכל דבר. אז עולים פה מחכים שתהיה אזעקה. אז אנחנו מנהגים את הצדה. אני בפנימייה, אז אני לומדת ערכים. אני סוציאליסט. אופטימיסט! אנרכיסט. גיטריסט. קומוניסט. אני צריך חברת נעורים אלטרנטיבית. ואז אני מסיים את הפנימייה. אבל הפנימייה לא מסיימת אותי. אז אני בפנימייה, אז אני בבית. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. על כביש החוף, הרוח בשיער שוטפת הנוף, החבר'ה מאחורה מדברים בלי סוף. אוקיי, בואו נחליף צד.
הכבישה פה, רוח בשיער שוטף וטענות, החבר'ה מאחורה מדברים בלי סוף, רגע, עוד צעד, עוד צעד. אותך באיזו מסיבה בחיפה, בשעות הקטנות של הלילה